שלום לכולם, שמחים שבאתם, תודה רבה. מאוד שמחים להיות פה עם מכון לאובק, ככה לעשות את הקישור בין אגנון לגרמניה, ושמחים לראות קהל קורב, זה נושא באמת מעניין. זו הרצאה השלישית בסדרה שנקראת עד הנה, שם הנובלה של אגנון שעוסקת בברלין וגרמניה. אני רק רוצה להגיד שיש לנו גם, קודם כל סדרת ההרצאות הזאת ממשיכה לעוד שלוש הרצאות, כולכם מוזמנים. ודבר שני, שיש לנו סוף שבוע ספרותי על אגנון ועל סופרים נוספים בנובמבר של בית אגנון. כולכם מוזמנים, ההרשמה החלה, ותהנו מהרצאה. תודה אסף, ואשור לי להכניס אתכם לאווירה. מספר שי אגנון, חלק, אלפי הסיפורים שלנו, על שני זקנים שדרו בשכונה אחת משכונות ירושלים, אחד שימש ברבנות בעיר אחת מערי ארץ הגר, הונגריה, ואחד היה מורה ליוונית ולרומית בגימנסיון בברלין. ובגלל נסיבות ששניהם לא תכננו, והם בסופו של דבר התגלגלו לירושלים, שניהם זקנים, נהיו גם שכנים, ונהגו לטייל יחד. יום אחד ראיתי, סיפר אגנון, שכל אחד מהם מטייל לעצמו. זה כאן וזה כאן. אמרתי לי, אך מקראו. מי שחזר ונשנה הדבר, אמרתי לו למורה, אותו מורה ליוונית ורומית, ביטלתם הרגלכם, אתה מטייל לך יחידי, והרב מטייל לו יחידי? השיב לי המורה בפתוס, אדם שאינו יודע מי זה לאו בק, איני רוצה להתעסק עמו. אז אמרתי לו, מה היה המעשה? אמר לי, פעם אחת אמרתי לו לרב, בשם לאו בק. אמרתי לו דבר בשם לאו בק. שאל אותי, מי זה לאו בק? עמדתי תמה, אפשר יהודי בר דעת לא שמע את שמעו של לאו בק? משראיתי שבאמת איננו יודע, אמרתי לי, עם אדם שכזה, שאינו יודע מי זה לאו בק, איני רוצה לבטל זמן, ומוטב לי לטייל יחידי מלטייל עמו. אז הנה אגנון נפגש עם לאו בק ההיסטורי, ואני זכית גם לדבר עם חלק מהאנשים פה בקהל, ולמדתי שבשביל חלקכם זה אחד הביקורים הראשונים במקום הצנוע הזה בבוסטנאי 33, שבאמת קיים כל כך הרבה שנים, והוא מוסד ירושלמי ותיק ולא כל כך הרבה מכירים אותו, אבל עכשיו אתם מבינים שאי אפשר להתעניין באגנון, לעסוק באגנון, או בכלל אולי להיות בן תרבות, בלי לדעת גם מי היה לאו בק. אז אני לא הולך לספר לכם מי היה לאו בק, אנחנו מקדישים לזה כאן במכון כל מיני אירועים, היה לנו כנס בינלאומי עליו ועוד, המכון אומנם נקרא על שמו, אבל בסופו של דבר המנדט שלנו הרבה הרבה יותר רחב, אנחנו עוסקים בשאלות רבות של גזורות מתוך העבר היהודי גרמני, התרבות, הספרות, הפילוסופיה, עם מבט אל זמננו, עם ניסיון להציג לקהל ישראלי בגילאים שונים את מה שנראה כמורשת, אבל זה לא איזו מורשת מוזיאונית שצריך באמת להסתכל עליה באיזושהי התפעלות, זו מורשת שיש בה הרבה מאוד שאלות, הרבה מאוד דילמות, שחלקן הגדול הם הדילמות גם של ימינו. אז אני שוב שמח לפתוח את ההרצאה השלישית, וכמו שאמר נציג בית אגנון, גם לנו יש הרבה מאוד אירועים נוספים חוץ מהסדרה הזו, ואני מאוד מאוד ממליץ על סדרה שאמורה להיפתח ממש בעוד ארבעה שבועות. זו הסדרה שנקראת מפגשים. הרעיון הוא להביא לכאן באמת מרצים מהשורה הראשונה, לא רק היסטוריונים, גם אנשי הגות וספרות ועוד, בעיקר כדי לגעת בשאלת המפגש בין מערב למזרח, בין יקים לבין אוסט-יודן ועוד. המפגש יסתיים בימי שני באופן רצוף במשך שנה שלמה, כ-20 פלוס הרצאות, ותוכלו לראות את הברושור שם, מפגש של יהדות עם המודרנה, ואני
מזמין אתכם באמת גם להשתתף בסדרה הזו. וכעת לאורח של הערב, פרופסור אוריאל הירשפלד, אריאל הירשפלד. אריאל לא צריך הרבה הצגה, אני מניח שהוא מוכר מאוד בעולם התרבותי, בספירה הציבורית הישראלית, כחוקר ספרות ואומנות ומוזיקה ותיאטרון ומה לא. הוא מהחוג לספרות עברית באוניברסיטה העברית, ראש המכון לספרויות ומלמד גם בבית הספר מנדל למנהיגות חינוכית, ואנחנו מצפים לשמוע את הצעתך, אריאל, ושוב, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה רבה, ערב טוב. שכחת כאן את ה... עזר קרן, אוקיי. אתה מכיר את זה כאן? כן. טוב. ערב טוב, אני מצונן, אז לעגנון היה קשר אז אינטנסיבי ומורכב עם גרמניה ועם הגרמניות, ואני לא אנסה להקיף את כל התחום הזה משום שהוא מרובה פנים והוא גם מעניין מאוד. עגנון התחיל להכיר את התרבות הגרמנית בילדותו, והוא למד גרמנית בילדותו בתחילת נעוריו, וגם קרא ספרות גרמנית קלאסית כדרכם של יהודים משכילים בסוף המאה ה-19, באמצע תמיד שילר וגתה לידו, ואחר כך לא מעט מן הסופרים הגדולים של המאה ה-19 שהייתה לו היכרות, אני מדבר על הסופרים הגרמנים, ובהמשך בנסיעתו החשובה, הגדולה, הראשונה לגרמניה לפני מלחמת העולם הראשונה ובמהלכה עד 1924, שנים שהן שנות השתלמות מכריעות בחייו, היו מוקדשות בין השאר להיכרות רצינית מאוד עם התרבות הגרמנית ומורשתה, ובאמצעותה גם תרבויות אחרות. את רוב הספרות הקלאסית המערבית הוא הכיר בתרגום גרמני. וכך, כלומר, ההשפעה האדירה שיש לסופרים כמו פלובר ובלזק עליו היא באמצעות תרגום גרמני, וההיכרות עם שייקספיר היא דרך תרגום וילנד, וההיכרות שלו הייתה מקיפה ביותר, ולכן גם הכלי הגרמני היה משמעותי מאוד לגביו. הוא היה מודע לו מאוד, הוא הקשיב לו, ויחסו אל התרבות הזאת כמכלול על ידי אדם כל כך מורכב ומעניין, וצריך לומר גם חכם מאוד, זה דורש המון מחקר וגם התבוננות. אנחנו הערב נתמקד דווקא בנקודת הרתיעה שלו מן התרבות הזאת, כפי שכיניתי את הדיבור הערב על האימה הטבטונית, על משהו שהוא מזהה במקומות רבים כאיזו נוכחות מאיימת, והוא מזהה את זה עוד לפני מלחמת העולם השנייה וכמובן אחריה. מאיימת שבטית מאוד, משהו קמאי מאוד, והממדים שהוא נותן לדבר הזה הם מרתקים. לא את כל הטקסטים כולם מכירים, חלקם נמצאים בפעתי היצירה שלו באופן שבו רובנו מכירים אותה. אתם תראו. על כל פנים, אני רוצה לפתוח ביצירה שהזכירו כבר קודם, עד הנה.
שמתרחשת לא רק בברלין אמנם, אבל ברלין היא המרכז שלה. הזמן הוא מלחמת העולם הראשונה ותוצאותיה והחורבן שהיא המיטה על תרבויות רבות, ובתוכן קהילות יהודיות, ספריות יהודיות. והעניין הגדול של הספר, של הסיפור המורכב הזה, איננו דווקא הגרמנים, אבל המסגרת של הסיפור היא השהייה בגרמניה, המגורים, הלחיות שם, המסע ומתן עם בעלי בתים, עם שוערים ושוערות, חנוונים, עגלונים, ספרנים, והוא קולט, וכולם נמצאים בסיפור, כולם נוגעים בו. היות וזמננו אינו אינסופי, אני אגע רק בשתי נקודות מאוד מעניינות סביב הניסיון שלו למצוא מקום בברלין. חדר מתקבל על הדעת, גם משום שהוא לא היה עשיר גדול באותם ימים והיה צריך להסתפק באיזה חדר בתוך דירה גדולה יותר, וגם כי הוא היה איסטניס לא קטן, וכאן חשוך מדי וכאן רועש מדי וכן הלאה, גם עם מכלול הרגישויות התלפי הזה שלו. הוא הסתובב כמו מבנה גדול של אנטנות, גם פגיע וגם רגיש מאוד וגם רואה בלי סוף. אחר יגיעות הרבה שכרתי לי חדר בבית נאה ברחוב דלמן היוצא לקורפירסטנדם. מאחר שהתחיל החורף והחדר מעוסק היה בהעסקה מרכזית וקרוב הוא לתחנה של הרכבת העירונית, לא השגחתי בחסרונותיו. מה ביקשתי באותה שעה? מקום ללון ביקשתי, שכבר נתייאשתי מלמצוא חדר שנהנים ממנו הנאה שלימה. ומשנזדמן לי חדר אצל אישה שאמרו עליה שהיא נוחה לדיירים, שכרתיו ב-8.20 מרק לחודש. בכלל זה סעודת שחרית בכל יום, 3 פרוסות עם מרקחת של פירות וחוס חמין הבאים ממי תמציתם של ארמוני בר כלויים ותכונים, וכן כוס חמין אחר הצהריים, הכל מנוי, אחר כך גם חלקי הנרות נמנים, לא רק נרות שלימים, חלקי נרות. וכאן נגיד שבחה של בעלת הבית שקיימה מה שקיבלה עליה, וכשבא אצלי אורח, כפלה את החמין. ואף אני לא קיפחתי את שכרה, ועל כל טרחה וטרחה נתתי לה שכר טרחה. חדרי צר וארוך, ודומה לחרקשת של חיה רעה, שאם אינה קיימת, ראויה הייתה שתתקיים לפי צורת החדר, וחלון אחד לו, שיוצא לו לצפון, ובין החלון מימין עומד שולחן כתיבה, וכן נגדו ספה, ובין אותו השולחן ולספה, שולחן עגול, לסעוד עליו, ובין שולחן הכתיבה ולמיטתי ארון לבגדים. אני עוצר במקום הזה, ואני אוסיף רק את העניין של הריחות, שהוא מהותי כאן. מתוך שהרגלתי עצמי לעמוד בחלון, לא שיניתי מן ההרגל. החלון יוצא לתוך החצר וצופה על 36 חדרי בישול, שריחם קוטש זה את זה ומגיד לי מה מתבשל בכל קדרה. אילו היו מחברי ספרי בישול במקומי, היו לומדים מן הריחות צירופי צירופים של תבשילים והיו מוסיפים כמה פרשיות לספריהם. אני עוצר במקום הזה כי זה החדר שהוא לא נשאר בו, משום שהוא לא יכול לשאת את זה. כלומר, קודם כל, הסיבה הראשונה היא רגישותו היתרה לכל הדברים האלה, ואז הוא עובר לדירה הקבועה. והדירה הזאת, יש בה עוד בעיה. יש בה שוער. השוער הזה, הוא כבר מכניס אותנו לעובי הקורה.
שני פתחים לו, אחד לאדונים ואחד למשרתים, ושוער זקן יושב בפתח ופותח ונועל, מאשן במקטרתו וקורא בעיתון. השואלים שבברלין רוצים הם מלכים, רוצים הם עבדים, רוצים נועלים בפניך פתחם של אדונים ואתה נדחה לפתח השני. מר קיסר, שוער הבית, מלבד שיש בו מה שיש בשאר השוערים, מצוינו בסימני פצעים שעשו בו הצרפתים במלחמת שנת ה-70, ואלמלא זקנתו היה יוצא למלחמה ונוקם נקמתו בצרפתים ועושה בהם כליה, שאין הצרפתים שווים אלא את המוות. מכל מקום אינו יושב בתל, הוא משמש את הקיסר ואת המולדת. כיצד? כל מי שנכנס לבית ואינו מכירו, בודק אותו וחוקר אותו ושואל אותו, את מי אתה מבקש כאן בבית זה? רוב הבאים אצלי או שהם מרוסיה או שהם מארץ ישראל, ואין דיבורם כשל הברלינאים. נותנים הם ידיים לאותו הפטריוט לחשוד אותם שאויבי גרמניה הם. עכשיו תקשיבו טוב. הוא מעשה באחד שבא אצלי ולא נתן לו להיכנס. באה הדוויג וסיפרה לי. אמר השוער, לטובתו של מר אני מתכוון, שמשמר אני אותו מבני אדם מסוכנים שנראים כמרגלים. חשבתי בדעתי מה אתווכח עמו. תבוא מטבע ותדבר בעדי. משהגיע ראש חודש שלהם נתתי לו חצי מרק. ביקש להראות לי ששווה אותה כסף, מכאן ואילך, כשראני יוצא או נכנס, היה קופץ לקראתי ומספר לי חדשות היום. כמה אויבים הכריע גרמניה, אם לא נתתי לו שכר על הבשורה, היה רואה אותי כאילו עשיתי קנוניה עם האויב. ואם נתתי לו שכר, היה מזמר לפניי זמר של מלחמה על הרוסים, המרוסים, ועל צרפת וזנוניה, ובריטניה ונחליה, את כולן כאחת יחרית, וארצן ימלא דמים, לא ישאיר להם שם ואחרית, הגרמני, הגרמני, התמים. זאת תוספת של הגנון. וזה המשפט שמכניס אותנו אל העניין, המושג הזה, הגרמני, התמים. התמים זה לא כי הוא אנוג, ולא כי הוא תמים במובן של האידיוט של דוסטויבסקי, ממש לא. הגרמני, התמים, הוא אכזר, נורא. והוא אכזר תמים. זה הצירוף שהוא יוצר כאן, והוא מיד יוביל אותנו אל אבי אבות האכזרים האלה, כי בבית שהוא בחר כנגד הבית המעצבן הקודם, יש בעיה כזאת. הוא מוצא חדר באזור שנקרא פרידנאו, חדר נאה, הוא מרווח במקום נאה, באוויר נאה, בין כלים נאים. מיום שנתגלגלתי לחוץ על הארץ, לא דרתי בחדר שכזה. הדלקתי את המנורה, וישבתי לפני שולחן הכתיבה. הכיסא נוח לישיבה היה, וכל שבבית נעים, אפילו הגן שבני בלונגן, שיציץ מן הקיר שנגדי, הסביר פנים מתוך אכזריותו הנאיבית. עכשיו, את זה צריך להבין. זה סיפור שלם. קודם כל, בבית הזה, וזה כך גם בפרוסדור, תלויים תחריטים של גיבורי הניבלונגים. האפוס הגרמני מן המאה ה-12, שהוא אחר כך, איזושהי צורה וגנר, איבד אותו למחזור האדיר של ארבע האופרות האלה, הדרמות, הניבלונגים. והאפוס הזה, הוא אגב קיים בתרגום עברי. האפוס הזה מתאר מין סיפור מיתולוגי של חורבן האלוהויות. ויש בו שכבות שונות של קיום בין אלוהי לאנושי. ובתוכו יש הגיבור האנושי הגדול הוא זיגפריד. אבל הבעיה היא של זיגפריד יש מגע עם נוכחות נשית שהיא לא רק אישה, היא ולקירה. היא משהו בן, היא בת אלוהה.
והקשר הזה בין האדם והאלוהות הופך אותו לפגיע מאוד, קצת דומה לאכילס, גם ממודל קצת על סיפור אכילס, כדי לחסן אותו מפני כל רע, טובלים אותו בנהר של דם, ורק ברגע מסוים, בנהר של דם בגלל דרקון גדול שנהרג שם, והלב של אלון נוחת על כתפו, ונקודה אחת נשארת פגיעה, וזה המקום שבו בסופו של עניין מתגבר עליו הרע. הרע הוא הגן, הוא האדם הזה או היצור הזה, שהוא נורא, הוא יצור של רוע לא מוסבר, איש אימים. הוא הגיבור הזה שמצויר דווקא בחדרו של עגנון, ועליו הוא אומר, אפילו הגן שבניבלונגן שהציץ מן הקיר שנגדי הסביר פנים מתוך אכזריותו הנאיבית. זאת שוב המילה שהוא משתמש בה. עכשיו, בפילוסופיה הגרמנית של המאה ה-19 ועד היום, המילה הזאת היא חשובה מאוד. קודם כל, מקורה בצורה הזאת שעגנון משתמש בה, היא אצל שילר. זה מילה בדיוק? נאיביות, נאיבי, התמים הזה. ושילר, במסתו הקלאסית, היפה מאוד, שנקראת על שירה נאיבית וסנטימנטליסטית. גם זה קיים בתרגום עברי. זה מאמר, מסע מרהיבה וחשובה מאוד, ועגנון מכיר אותה. במסע הזאת טוען שילר שהמין האנושי ובתוכו הספרות מתחלקת לשתי עמדות יסוד, הנאיבית והסנטימנטלית. הנאיבית היא לא מה שאנחנו חושבים. הנאיבי הוא האדם השלם עם היותו. הוא לא מתבונן על היותו מבחוץ ואומר, אויש, יכולתי להיות דבר אחר. לא, הוא שלם עם מה שהוא. הוא משווה אותם לחלוקי הנחל בנחל. אנשי הכפר, האנשים שחיים את מסורתם באופן הרמוני לגמרי. הם לא חושבים שהם הפסידו משהו אם הם לא היו בתל אביב. הם לא חושבים שזה נורא שהם לא הכירו את ברלין. הם אולי גם לא קראו את שילר. הם. הדוגמה שלו, של שילר, לאדם הנאיבי, היא אכילס. והדוגמה שהוא מביא, זה המשפט שבו הוא הורג יווני, טרויאני, דורך עליו על גרונו, ובתרגום צ'רניחובסקי שמופיע בתרגום העברי של שילר, הציטטה היא שאכילס אומר לרצוח, ראה מה יפיפיתי מרמתי, אתה שנתת לי את תהילתי, אני בן לנדיבים ואם בן לאם אלוהית. כלומר, אני עכשיו דורך עליך, אתה הרוג, תראה מה זה. אני היפה, אני החזק. אין כל התבוננות מן הצד שאומרת, הרגתי מישהו. הוא שלם עם תפקידו כמנצח שהורג, אין אפילו דוק של אשם או בושה. מול זה, ישנו האדם, שהוא המודרני יותר, הגירוני יותר, שהוא מגורש מן המקום הזה. הוא לא יכול להיות שם. אבל מה הוא כן? הוא מתגעגע להיות כזה. זה הסנטימנטלי. הוא כבר לא שלם עם עצמו, הוא לא יהיה שלם עם עצמו. לעולם. הוא מסובך. המקום הנאיבי רחוק ממנו נמצא בילדותו באיזשהו מקום. באיזה גן עדן אבוד. וראו כמה זה מעניין. ככה בתרבויות, לכל תרבות יש, במרכז שלה היא מסובכת ויש לה איזה עולם כפרי
בפרובנס, או באיזה מזרח, אפילו אצלנו, המזרחים בעיני אשכנזים, לפני שני דורות, לא היום, הם חמים ומרגישים, אבל אין להם שכל. כן? זאת העמדה הסנטימנטליסטית שהיא עמוקה מאוד בתוך העולם המערבי. כשאנחנו קוראים ספרות סינית ויפנית, אנחנו מגלים להוותנו שגם שם יש את זה. בלי שהם קראו את שילה. אבל עכשיו, הנאיבי הזה, את זה אגנון לוקח, אבל לא משילר ישר, אלא מווגנר. וגנר רוצה ליצור אדם גיבור נאיבי. זאת המילה שהוא משתמש, הוא לוקח את זה משילר, אבל הדמות שלו היא זיגפריד הזה. הגיבור הענק הזה שלו, וכל גיבוריו שואפים לתום. והארנון לוקח את המילה הזאת ומשתמש בה גם לגבי השוער וגם לגבי הדמות המיתולוגית שהיא מרכזו של המיתוס הזה, והיא הרע המובהק. זה מין יאגו אלוהי. כל מה שמעניין בניבלונגים זה הדמות הזאת של הגן דווקא. בעיניי זה דמות מבעיטה, משום שנראה שאין לה מניע. היא פשוט מצבור אימים של זדון. ובגבי שניהם הוא לוקח את הדבר הזה. אני רוצה לעבור מכאן לאחת היצירות שעליי לפחות אהובה ביותר, ואיכשהו רוב קוראי עגנון פוסקים עליה, וזה בחנותו של מר דובלו. הפנינה הנדירה הזו שבה עגנון כותב במין נחת, וכאילו כבר לא מעניין אותו אף אחד. הוא נמצא בתוך איזה מדיטציה על מקום, כי אדון לובלין ביקש ממנו לשמור על החנות, כי הוא, יש לו סידורים. זאת כל העילה לסיפור. עכשיו, עגנון המאוחר יש לו כמה וכמה סיפורים שבנויים על עילה להשהיה כזאת. אנשים נאלצו, נגיד, ספר תכלית המעשים, מישהו מכיר את זה? זה כמה אנשים נוסעים ברכבת, רכבת נעצרה. אוי, לא בתחנה, סתם באיזה מקום. טוב, נו, צריך להעביר את הזמן. עכשיו, כותבים סיפור. והעצירה הזו, עכשיו, חנותו של מרלוג, היא באמצע לייפציג. עגנון, באותה שהייה גדולה בגרמניה, נסע ללייפציג. אחר כך בלייפציג הוא הדפיס את ספריו, כלומר שם שוקן עשה את הדפוס שלו, של הוצאת שוקן. לא ההוצאה עצמה, אבל בית הדפוס היה שם. הדפוס הנפלא של המהדורה ההיא, שזה באמת מופת של עבודה ביבליופילים. והעיר הזאת מקבלת על ידי הסיפור העגנוני איזה דיוקן מורכב מאוד מעניין. גם היהודים בתוכה, וכמובן הגליצאים שבין היהודים לתוכה, הם חשובים לו ביותר, והוא מתחיל להכיר אותם, והוא בודק מי הם. ומר לובלין הוא מגליציה, והוא לא מוציא את היהודים נקיים, כדרכו איש חכם, מדייק. לובלין לא נמצא בלייפציג כי הזמינו אותו וכי היה נחמד. היו לו הורים רעים, הוא ברח מהם, הוא ברח מהקהילה שלו, ובקושי רב מצא את חייו, ובסופו של דבר אביה של אשתו הוא זה שעזר לו. בסופו של עניין הוא תתן עם ביתו ויצר את החנות המעניינת הזאת, חנות סיטונאית שמתנהלת רק בטלפונים. כלומר, זה דבר עכשווי לגמרי. כלומר, יש חנות לא וירטואלית, אבל חנות שעוסקת במסחר גדול מאוד וענק בלי שאף אחד נכנס אליה.
כן, הכל במכתבים וטלגרמות וטלפונים. ואדון לובלין עצמו הוא אדם ערני מאוד, דרוך מאוד, ממולח מאוד, מתאים לעגנון. ועגנון יושב שם ומתחיל להביט בסביבה, והופך את החצר, זה החצר האחורית של לייפציג. זה, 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 זה מקום ישן שלא עשו אותו, וזה בנוי בסגנון שמי שהיה במרכז אירופה רואה את זה גם בפראג, בקרקוב יש את זה הרבה, שחנויות או עולמות שלך בנויים בריבוע כזה, במין, יש חצר פנימית שהכל מתנקד, גם של עסקים, לא רק של בתי מגורים, וזה כך זה בנוי. ולובלין הוא היהודי היחיד בסביבה, גם המשרתים שלו, למקה ושוונקה, הם גרמנים, וכל הסביבה שם, כל החצר, מאוכלסת גרמנים מכל מיני סוגים, והוא מתחיל לבנות סדרה של פורטרטים. מי שלא קרא את זה, שיעשה לעצמו טובה. זה כל כך יפה, וכל כך מעניין. והטיפוסים האלה, ומה שעגנון עושה מהם. ואני אגע רק בפרשה אחת בחצר הזאת, היא פרשת האווזים. יש שם השוטר, בדיוק. שוטר! האווזה היא שוטר. בחנותו של מר לובלין. הטיפוסים שעוסק בהם עכשיו, אחד נקרא גץ, כלומר גץ, השני וייגל, ועכשיו הוא עובר לויצלרודה. ועכשיו ויצלרודה אוהב אווזים היה. היה קונה לו בכל שנה אווזה, והיה מגדלה בתוך חנותו, ומאכילה ומשקה אותה ומפנקה, והיה רואה ושמח שהיא מעלה בשר ושומן ומגדלת נוצות לבנות ונאות, כאותן שהיו לבלרי בית העיצה כותבים בהם כתבי רשות בימים שעברו, שעדיין לא היו משתמשים בציפורני ברזל שדוקרות את הנייר ופוצעות את הכתב. בדרך גם יש פה עוד איזה חשבון, פוצעות את הכתב. זה עוד מתנה. מחיבת אבזותיו היה מכנה אותן בכל כינויי החיבה שהיה מכנה בהם את אשתו שנתנה לו אמו לאחר שנחטפה ארוסתו. בלילה הייתה אבזה לנה בחנות, וביום הייתה מהדסת בין החנויות ובכל החצר כולה, כשהיא זוקפת פניה בעוברים ושווים ומגעגעת מתוך קורת רוח ומתוך רוח יתרה, ואין אדם פוגע בה שעדיין לא נולד שוונקס, סטנם של ארבעת החנוונים הזקנים, שהיה מתרעם עליהם שעדיין הן בעולם ואינם מעלים שכר חנות. הייתה אהבה, אחווה ורעות ושלום שרואים בחצר, והיו שכניה נוהגים בטובת עין ונותנים לה ממה שהם אוכלים, ולא הייתה אינם צרה בה שאוכלת מאכלים שהם מחמת שיניהם שנשרו ונתייאשו מהנעתם. כלומר, היא נהנה. חיבה יתרה היה גץ וייגל מראה לאווזותיו של ויצלרודה, לא מחמת שכינו בלבד, אלא מחמת עצמן, מחמת חוצפתן שמביאה אותו לידי צחוק. מדגדג היה להן בגרונן ואומר להן קילי קילי קילי, כדרך שהיה נוהג בבנות בנותיו בזמן שהיו קטנות. אני סמרו שערותיי כשקראתי את המשפט הזה ביותם של הוריי מהתפוצה הזאת, וזאת המילה. זה קורה לי לפעמים. בעוד כמה מקומות, על כל פנים, זאת אחת הדוגמאות. אני אפתח כאן, ואז הוא מספר, מרוב חיבתה היו קוראים לה שוטר. שוטר על שום מה, על שום שהייתה זוקפת פניה לפני כל אדם, כשוטרים שסובבים בעיר, אף על פי שהייתה ממין נקבה, ועדיין לא נהג העולם לתת עבודת אנשים על נשים, כל שכן למנות עליהם נשים לשוטרים. אני פוסח. נניח את המדינה בידי עושה, ואנחנו נספר מה היה ויצלרודה עושה באבזותיו. עכשיו, שנה אחת עם תחילת ימות הסתיו, הביא לו ויצלרודה אבזה בחורה
יפת מראה ובעלת בשר, לא ראה כמותה כל השנים שהיה רגיל באבזות. היא האבזה שכבר הזכרתי אותה, שהיה גץ וייגל קורא לה מתוך חיבתה שוטר. היה ויצל רודם מכבדה כנפשו ומחליקה בראשה ומחליק לה את נוצותיה ומכנה אותה בכל כינויי חיבה שאין כל נערה בזמן הזה זוכה להם. ואל תתמע על זה שהרי מעשה זה בימים שעברו הראה שעדיין לא היו נערות ממציאות עצמן לאוהביהן קודם שהספיקו להוציא מפי אוהביהן מילה של חיבה והיה האוהב ממית עצמו עד שהראתה לו אהובתו אצבע קטנה והייתה אהובה חוזקת והולכת, האהבה חוזקת והולכת ונותנת לו דברי חיבה בפיו. מעבר קטן, תקשיבו, הייתה בשכנותו של ויצלרודה אלמנה אחת צעירה יפת תואר ויפת מראה, לא שמנה מאוד כאותן שתופסות בגופן את כל המיטה, ולא רזה מאוד שצריכים לחפש אותה במיטה בנרות, אלא בינונית שכורחין עליה את הזרוע ומתין אותה לכל מקום שרוצים. נתן ויצל רוטב עיניו בעלי סרטה לאישה, שמיום שמתה עליו אשתו שנתנה לו אמו, לאחר שחטף הפרה שתרוסתו אלמן היה ולא טעם טעם אישה. והואיל ולא היה רגיל בנשים ולא היה בקיא באותן המילים שאומרים לאישה בזמן שמבקשים חיבתה, יצאו ימים ולילות ולא מצא מילה הראויה לכבד באוזנה של אישה. אני אעשה את העניין בקיצור, למרות שזה מופלא מרגע לרגע. הוא מתכנן להזמין אותה לארוחה של האבזה הזאת. לצורך זה הוא גם מסתפר ומתגלח, פסקה שלמה מוקדשת לטיפול בשערות אפו ואוזניו, וכלומר לניסיון להתגבר עליהם. זה נפלא, זה מרתק, זה מוזר. על כל פעם, אתם מבינים שבכל שנה אדון ויצלרודה הדבר שיאה של השנה הוא כשהאבזה מוכנה, הוא רוחץ אותה, מנקה אותה ועורף אותה, ואז מורט את נוצותיה ומכין צליל ואוכל אותו לבד. הדבר החדש הוא זה שהוא בונה על האלמנה הבינונית הזאת לקראת הארוחה הבאה, אבל זה לא ניתן לו, משום ש איך תראו על ה באותו רחוב יש אדם שהוא שוחז, הוא יוצר סכינים, והוא קורא לו השוחז. כך הגנון קורא למשחיזי סכינים בכל סיפור. אז נכנס אליו מגבן. עכשיו סיפור עושה גבינות, והמגבן עושה גבינות כאלה גדולות, והוא צריך סכין ענקית. והשוחז הוא גץ וייגל. הוא נכנס אליו והוא אומר, אני מבקש סכין לעיגולי גבינה שלי שאני עושה שכל אחד גדול כגלגל של עגלה, מוכרחה אני לומר לך, לא לשכמותן שאתה מראה לי נתכוונתי אני, אמר גץ. כדי שלא תאמר שלא מצאת אצל גץ וייגל סכין, אראה לך סכין שעשה לו אבא ליום שנתנו לו תואר אומן. אבל לומר לך, לא כדי למכור לך את הסכין אני מראה לך, אלא להראותך צורת סכין אני מראה לך. פשט את זרועו כלפי קורת התקרה, והוציא משם כמין תיבה ארוכה, מחושקת בחישוקי נחושת, שצורות שונות מחוקות עליהם, כלומר חקוקות עליהם. ניער את התיבה מן האבק ופתחה, כיוון שפתחה נראתה משם סכין שאפילו מלאך המוות היה נראתה ממנה. ואז המגבן מתרגש מאוד, כי זאת סכין רצינית, והוא גם חד וחלק וכן הלאה. אמר השוחז, אתה אומר אין כאן שוטר, אם כן שמע ואסביר לך, רואה את האבזה זו שמהדסת לה בחצר? שוטר אנו קוראים לה, לפי שזוקפת עיניה בכל אדם, כשוטר בימי הירידים. עכשיו שהסברתי לך, אראה לך כוחה של הסכין. פשט את ידו ולקח את האבזה והושיבה בחיקו, ודגדג לה בצברה ואמר לה, קילי, קילי, קילי. סבורה הייתה אותה טיפשה שהוא מתכוון לסמכה להנגה, וענתה על כל קילי, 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 גא, גא, גא.
חזר וייגל ודגדג לה באצבעו וחזר ואמר לה קילי קילי קילי, קיבלה אותה טיפשה כל קילי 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 ולא הרהרה מה זה שהוא כופל את חיבתו. בתוך כך הוציא השוחז את הסכין והעבירה על צווארה או אולי על ראשה, היקה בסכין על ראשה או אולי על צווארה. ביקשה האווזה לראות מה זה עושה, ראתה את הדם שטינף את נוצותיה הלבנות ששעה קטנה קודם לכן העביר עליהם יואחים הרמן ויצל רודה, מטלית לך וניקה אותן. אחזת החלחלה גיאגאה גיאגועים של בעלה. שמע ויצל רודה והיה משתומם שמימיה של האווזה לא ישמיע געגעים שכאלה. אמר ואלך ואראה, יצא וראה את האווזה שמתקינה עצמה למיטה. ושכנו גץ עומד עליה וסכינו מטפטפת דם. לא עשה לו ויצל רודה צלי אווז, ולא זימן את אורסולה שכנתו לסעודת חג הלידה, ולא אמר לה מילה מאותן המילים שהכין לומר לה, ואף עם גץ לא דיבר, מטוב ועד רע. אבל כאן לא נגמר הסיפור, אלא רק זהו מרכזו. כלומר, זה מגיע לאיבה, איבת עולם. והוא גם לא אוכל את האווזה הזאת. עכשיו, ענייני השחיטה האלה, והערבוב בין אהבה, בין אבזה לנשים, הופך לקו שמקשר את כל פרקי הספר עד סופו. כל משקרת, זה לא יומן ממש. זה מוביל לסיפורים מימי הביניים, ומוביל לאגדות. הכל בא מתוך העריפה הזאת. עכשיו, יכול לו אדם לומר, מה? יהודים לא אוכלים אבזות. אבל העניין הוא השחיטה. ישנה מסע נפלאה של חוזה אורטגה יגסט, הפילוסוף הספרדי החכם. הוא מדבר על המשמעות של השחיטה הכשרה בכל מיני תרבויות. הוא עוסק בזה דווקא אצל הספרדים. כלומר, כשרה לא רק במובן היהודי, אלא במובן הזה שהשחיטה עצמה מתמודדת עם, אפשר לומר, עם הבעיה של ההרג, ומכניסה אותו אל תוך מסכת גדולה ומוקפדת מאוד של ערכים שאסור לחרוג מהם. לא רק כשרות הסכין, כל התואר שאופף את הדבר הזה מסלק ממנו את הממד הזה שנמצא כאן. עגנון מאמת את התכנון השחיטה כאקט שהוא בדרך לארוס, והוא בין ארוס להנאה אכזרית ביותר. שוב, התום שבו זה מתנהל, אפשר לומר אותו עניין מובן מאליו, העריפה הזאת. כאן הוא מכניס אותנו לתוך איזו מערבולת גדולה של התבוננות באכזריות לא בנאלית, לא במובן שחנה ארנדט מדברת על זה, אבל שחלק מתוך עולם אולי גויי בעיני יהודי בכלל במרכז אירופה, אבל כאן זה עולם גרמני. ויש לו אגב עוד סיפור אימים על שוחז בעיר ומלואה, לא הגע בו כאן, ושם הוא ככל הנראה פולני. אבל החשבון שהוא מעביר את הסביבה הגרמנית העממית הזאת, הלא ברלינאית הזאת, שסביב בית המסחר הזה, היא מאוד מאוד, הייתי אומר, היא מלאה פגיעות לאכזריות הבנאלית הזאת, לאכזריות היומיומית הזאת. אני רוצה עכשיו לסיים במקום אולי, יש עוד הרבה דוגמאות. פארנהיים, זה למשל, מי שמכיר את פארנהיים. משפחה, שם זה הטיפול בבורגנות גרמנית. עם מגע ביהדות, אבל יהדות שאיבדה את היהדות שלה. עם הנוכחות של האם השקרנית. אם השקרנית, זאת קריאה
יוצאת מן הכלל בכיפה אדומה. כן? האמא ששולחת את הבת לתוך היער להביא עוגה לסבתא, האמא צריכה ללכת לשם. את זה למדנו בעיקר ממאמרה הקלאסי של רבקה אייפרמן, פסיכולוגית הדגולה, בניתוח שלה, בניתוח פנטסטי שלה, של כיפה אדומה. אבל זה עולה על הדעת, זה כל ילד שקורא את הדבר. מה זאת אומרת האמא שולחת את הבת ואומרת לה תיזהרי מהזאב, כלומר היא יודעת שיש שם זאב, שולחת ילדה קטנה לתוך היער, משהו בגרטרוד של סיעה של סיפור, זאת גרטרוד 2, הכי נקראת, בתוך הסיפור הזה היא משהו מן האמא הזאת בכיפה אדומה. אבל אני רוצה לסיים בסיפור אולי המדהים ביותר שהוא עשה על הדבר הזה, וזה סיפור פשוט ענק, אבל מעטים מכירים אותו. הוא נקרא מרוצת הסוס, מתוך תחריך של סיפורים, מתוך ה... כן, זה מעטים מכירים, והכרך הזה, תחריך של סיפורים. זה סיפור באמת יוצא מן הכלל. עכשיו, הוא ארוך מדי כדי שיקרא את כל כולו כאן, לא יקרא את כל כולו. הדובר, שוב עגנון, הפעם, מאוחר יותר, נוסע לכפר כדי להבריא. מחמת התחלואה שחליתי מחמת המלחמה, שלחוני הרופאים לכפר אחד לשתות מי רפואה. שמעתי לדברי הרופאים והלכתי לשם לשתות מן המים שיצא עליהם כל שמסוגלים לאותה המחלה. אני יכול להכריע עד כמה הועילו לי המים. ישיבתי בכפר בין שדות ומקשרות ומעיינות ואגמים וגנים מלאים פירות, ודאי שהייתה לטובתי. עכשיו הוא מתיידד עם הסביבה, עם העיקרים, וכולם באמת נורא נחמדים. הכל נורא נחמד. אבל אז מגיע ראש השנה, והוא רוצה להתפלל במניין. אין שם מניין. אז הוא רוצה לנסוע לברלין, כדי שיהיה מניין. הוא גם אומר, לא נורא אם לא יהיו גליצאים, אבל שיהיה מניין. אומר לו זקן אחד, אל תדאג, יש כאן בסביבה, תעבור את ההר, יש בית כנסת ויש בו מניין. הוא עושה חשבון ומחליט להישאר וללכת למניין שהוא באמת יש. אבל זה בית כנסת עתיק שנחרב ושופץ אחרי חורבנו. והוא לא שופץ עד הסוף. חלק מהחלונות פשוט חתומים וגלי החורבן מקיפים את הבניין עד חלונותיו. קירות מפויחים. זה באמת בית כנסת מימי הביניים, מסוג אותם בתי כנסת שנהרסו. והוא נכנס שם. ובית הכנסת ישן נושן הוא, מחלונותיו הוא למטה משוקע ובטילי חורבות. מחלונותיו הוא למעלה מקובע ובאבנים שרופות אש שהעלו הסבים. שמעתי שהוא משיירי בתי כנסיות שנחרבו לפני דורי דורות, שכל אותם המקומות מיושבים היו מישראל והיו מלאים תורה וגדולה. נתקנאו בהם שכניהם הגויים והתחילו מיצרים להם. בראשונה היהודים, היו היהודים מלגלגים עליהם ואומרים, מה יכולים השוטים האלה לעשות לנו? והלא ידינו רמה, הלא הם צריכים לנו, הלא אפשר להם להתקיים בלעדינו. אחר כך היו צועקים ואינם נענים. אחר כך היו מבקשים רחמים מצריהם שנתאכזרו להם יותר ויותר. היו חוששים והולכים. עד שלא נשתייר בהם כוח אפילו כדי לצעוק ולהרים קול. משדמם קולו של יעקב, גברו ידיו של עשיו. היו הורגים ביהודים עד שלא שיירו מהם, אלא מועטי מועטים. לאחר שמדות והריגות ורציחות, ברחו אף הם והניחו את בתיהם ואת מחמדי עיניהם לעל אויביהם. לאחר שנים נתגלגלו קצת יהודים לשם שזמנם הדוכס לשם עסקיו, וכך כמה יהודים משפצים את זה. על כל פנים, מתחילים להתפלל, בקושי נאסף מניין, ובלעדיו לא היה מניין. ואז הוא גם מתחיל לבנות את המבט על מה שיש שם, והוא רואה את המחזור שעל התיבה, אבל
מאחר שעמד שם אדם וקרא במחזור, לא ניתן לי לראות אי מתי נכתב המחזור. כלומר, הוא גם היה בודק. יוק מה זה? ועל יתד מאחורי התיבה תלוי היה זוג מכנסיים. קרוב לוודאי שמכנסיים אלו נשתיירו מן הדורות הראשונים, שלא היו אנשי אשכנז נוהגים ללבוש מכנסיים, והיו תולים מכנסיים בבתי כנסיות בשביל בעלי התפילה כשהם באים לירד לפני התיבה. אני שאלתי כמה מומחים על הדבר הזה, והם אומרים שזה המקום היחיד שהמנהג הזה מופיע. הוא עומד בצד והם תוקעים בשופר, והוא מרוב עייפות, הוא היה צריך ללכת ברגל את כל הדרך, אז מרוב עייפות הוא מנמנם ומתעורר, מנמנם, והשופר מהיר אותו, אבל, וגם הסיטואציה הזאת של יום הדין, או יום הדין המתקרב, עושה את שלה, ועכשיו אנחנו באים לרובי הקורא. עכשיו תקשיבו, אתם לא תאמינו למשמע אוזניכם. סמוך לגמר התפילה, כשעמד החזן ושר היום תאמצינו, נכנסה זקנה אחת גויה, ובא אצל אותו אדם וקרא לו בשמו. גילה את פניו והביט בה בעיניים קשות. אמרה הזקנה, אנשי מקום פלוני שיגרוני אצלך להודיעך שהאדונית מטיל מתה. אבל אני עשיתי חסד עמך ואמרתי להם שאיני יודעת איכן אתה מצוי. כל זה אמרתי להם כדי שלא להטריחך ביום טוב שלך, שהרי מה צורך להטריח יהודי ביום טוב בשביל אותה אדונית שנשתיירה בגויותה בזמן שאפילו מתי ישראל קוברים על ידי עממים. אחר כך חשבתי בליבי, אתם מקשיבים? הרי ביתך היא, והרי נשתיירה אחרי התינוקת קטנה. הלוואי שלא תמות התינוקת מחמת געגועין אלימה. פתאום שלווה הזקנה אצבעותיה אלו באלו ככה, ואמרה, אלי שבשמיים, האדונית מתה, ואדונה זקן ובנים אלו, חוץ מאותה התינוקת, ואם זאת תמות, לא תשתייר מאותה המשפחה שם ושארית. היא שמד על מקומו ולא אמר כלום. הזקנה הביטה בו וניכר שהיא מתלבטת בדעתה אם לילך אם לדבר עוד. החזן והקהל אמרו שיר של יום ולא השגיחו בקברן, הוא קברן, בקברן ובגויה. רק אני לבדי הבטתי עליהם, על הגויה שדיברה כיהודית ועל אבי האדונית ששמע שמועת פתאום שמתה ביתו. תוך כדי עמידתי עלתה על דעתי שאין מדרך ארץ להקשיב לשיחת האחרים. הסיבות היא עיניי מהם, ופניתי עצמי כלפי הדלת. עכשיו, מן הדלת הוא רואה משהו. הדלת פתוחה הייתה, והערים וגבעות עמדו דמומים, ועליהם רבצה השמש, לא חמימה ולא קרירה, כשהיא נתונה בין ערפילי סתיו, כל נפש חיה לא נראתה, חוץ מעופות השמיים שפרחו בין שמיים להרים בדממה, פתאום נשמע בתוך הדממה, כל שעתת סוס. ולא יצאה שעה קטנה עד שנגלה סוס כשהוא רץ, ותינוקת קטנה רוכבת על הסוס, ואישה אחת גדולה מריצה את הסוס. מגבעת קש הייתה בראש הילדה על טלטלי זהב טהור, ופני החברות, ופני האישה שהריצה את הסוס כפני אישה קשפנית. אלי שבשמיים, אפילו אדם גדול היה רוכב על סוס מהיר שכזה, כשהוא רץ במהירות שכזו, היה מסתכן כל שכן תינוקת רכה. ואותה, כשפנית, לא די שמריצה את הסוס, אלא צובחת, היהו, היהו. נתתי עיניי באותה כשפנית דרך תוכחה, הרגישה בי והעמידה לשעה קלה את הסוס והציצה בי בשיניה הגדולות וצחקה. אמרתי לה, אחר כל המעשים שאת עושה עדיין את צוחקת? אמרה לי, אל תחוש. בתוך כדי דבריה החליקה בידה את פניה וחזרה ואמרה, עם מרוצת הסוס שואבת הילדה אוויר וכוח ובריאות. ושוב חזרה ודפקה את הסוס עם התינוקת. נתעלמה היא והתינוקת והסוס במרחקים הנעלמים בין ההרים ולא נשתייר מהם אפילו צל צילם. רק פחד גדול נשתייר לי בליבי.
עם ההד כל האישה הכשפנית ששיניה הגדולות מציצות והיא קוראת היהו, היהו, שיניים שכאלו עשויות לזעזע כל אדם, כל שכן אדם עייף שכמותי ביום טוב ראשון של ראש השנה, יום של דין קשה, שכל שכן קודם שהתפללתי שחרית. אתם יודעים מה זה? מי קורא היהו? היהו. תשמעו את דהירת הוולקירות. מתוך הוולקירות של וגנר. אנחנו, באלה שעוד שומעים את זה, או רוצים לשמוע את זה, שומעים את זה בדרך כלל בביצוע התזמורתי של זה. פם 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 פם. אבל זה חלק מאופרה, זו הפתיחה של המערכה השלישית. ושרים באמצע שרות שלוש ולקירות. והשלוש הוולקירות האלה שרות, הן שרות את המנגינה... ככה ישרות, אני לא שורק היום טוב כי אני מצונה. והמילים שלהן יסמרו שערותיכם אם תשמעו את זה, הן. הויו תו, הו הויו תו, הו, הויו הו, הויו הו. הן ויגה היר, היר הר מתמרוס, בוי הנה, הוולקירה השנייה, עם הסוס. מה זה הסוסים האלה? הסוסים שהוולקירות דוהרות עליהן. הן לא הולכות לשוק, הן נוסעות את המתים אל השמיים, אל ולהלה. זה מה שהן נוסעות. אלה יצורות ממיתות, איומות. כלומר, הוא נמצא בבית הכנסת, פתאום הקברן היהודי שומע, פתאום נחשף סיפור אימים נורא, קצת כמו סיפורה של תהילה. אבל הגויה בלי שום מספרת לו את כל הדבר הזה, והנכדה של הסיפור מופיעה פתאום באיזה חיזיון, או אנחנו לא יודעים באיזה מצב. המדבר, המספר לא מתבונן יותר באישה ובקברן, אלא פונה החוצה, רואה את גרמניה ורואה את מתוך הערפל יוצא סוס גדול, דוהר במהירות אימים, ועליו המחשפה, ועם שיניים גדולות, והיא שרה, או צועקת, את הטקסט הזה, שווגנר כתב אותו אגב, הוא גם כתב את זה. היהו, היהו. זה שהוא הכיר את זה היטב, זה ברור מאוד, כמה מקומות. טוב מאוד. גם את מאמריו של וגנר הוא הכיר. ואת המאמר היום הזה, היהודים במוזיקה, עם החשבון הגואלי שהוא עושה עם מנדלסון, שבעצם הוא מורו הרוחני של וגנר. ולכן הוא מוכרח לקעקע את ערכו. אתם שמים לב שבמרכז האסוציאציות שעולות בנוכחות הגרמנית אצל עגנון ישנם כמה דברים, אבל במרכז שלהם אני בלונגים, זה שוב אני בלונגים, אבל זה שוב אני בלונגים, זה שוב המחזור האופרות הזה שנקרא טבעת אני בלונגים. אז אחת מהן היא האמצעית, היא נקראת הוולקירות. וזאת המערכה השלישית של הוולקירות. הסיפור של האופרות האלה הוא מעניין מאוד. באמת, זה מעניין ביותר. לא מוכרחים לאהוב את זה. לא יודע, אבל... אבל הנוכחות של הוולקירות היא על הגבול של המפלצתי, האלוהי, האיום ביותר. וכאן זה גם מתעוות אל תוך הסיפור של איזה מגורל יהודי בתוך ההקשר הגרמני מימי הביניים אל ההווה, ובית הכנסת הופך למדיום של המפגש הרוחני עם איזו תמצית של אלימות איומה שנובעת מאותו מה שהוא קורא לו אטום של האכזריות. הרי מה אומרת המחשפה? זה טוב בשבילה.
ובריא. אוויר טוב, כן. ובריא. ואני רוצה שנחוש לרגע את האי הוויתור הזה של עגנון. ההתעקשות שלו לא לעזוב את האספקט הזה, לא כחלק מחשבון היסטורי, אלא דווקא כחלק מדיוקן של תרבות. ולשים בתוכה את האלמנט הזה שיש בו גם פנייה נגד הגרמנופיליות של היקים שאותם הוא מכיר באותה תקופה של מלחמת העולם הראשונה, בעיקר שוקן הוא בוודאי הגילום המובהק המרהיב של הגרמנופיליות הזאת. עד כאן, תודה רבה לכם. יש לכם שאלות.